צופים יקרים, חג חנוכה שמח. כולנו זכינו להדליק נרות החנוכה ולדעת מה השמחה הגדולה שיש לנו בנר חנוכה. אין לנו מצווה לעשות שום סעודה, אין לנו מצווה לשתות יין, אין לנו שום מצוות חוץ מהדלקת נר חנוכה. מה כל כך משמח בדבר הזה? מה כל כך אנחנו רצים וכולם עושים? אפילו אנשים רחוקים שלא כל כך שומרים תורה מצוות, כולם מדליקים נרות חנוכה. מה העניין בנרות הללו? למה בפורים אנחנו, יש לנו משלוח מנות, יש לנו מתנות לאביונים, יש לנו סעודה. מה שונה פורים מחנוכה שרק אנחנו מסמנים את זה רק בעניין ההדלקה? אלא רבותיי, אומרים חז"ל, שבחנוכה היוונים לא רצו להרוג את עם ישראל. הם רצו, לא היה לנו שום בעיה איתנו. בואו רב, תהיו כמונו, בואו קצת תעשו ספורט, בואו קצת תצאו, בואו תפתחו קצת את הראש לכם, בואו תלמדו קצת לימודי ליבה, בואו תצאו לשוק העבודה, בואו קצת, תראו קצת עולם. מה שאין כן אצל המן והחשברוש, הם רצו להרוג, להשמיד ולאבד את עם ישראל. לא מעניין אותם, אל תהיו כמונו, תהיו כמונו, אנחנו רוצים להרוג אתכם. ממילא רצו להרוג לנו את הגוף. לכן אנחנו בפורים מסמלים את הגוף, יושבים ואוכלים ונהנים גם עם הגוף שלנו, כי רצו להרוג את הגוף. אבל בחנוכה רצו להרוג לנו את הנשמה, לא את הגוף, לכן אנחנו מסמלים את זה באור, כי נר מצווה ותורה אור. שחלילה וחס יהודי נפטר, אנחנו מדליקים נר נשמה, שגדול ישראל נפטר, אנחנו מדליקים נר, שרבי שמעון בר יוחאי ביום הילולתו אנחנו מדליקים מדורה. אנחנו מסמלים את התורה שלנו על ידי אור. והאור, רבותיי, זה לא על ידי הגוף. שאנחנו רוצים להילחם במלכות יוון, זה לא על ידי הגוף, זה רק על ידי אור, דבר שהוא רוחני. על דבר חסד, על נתינה, על אהבה, על העזרה להתעניינות בחבר, על העזרה לזולת, לראות כל אחד מחסר, על ידי לימוד תורה, על ידי קריאת התהילים. על ידי התורה הקדושה שהיא כנר מצווה ותורה אור עלינו נאמר. בימים הללו בחג החנוכה אנחנו צריכים לעמוד ליד הנרות, להודות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים והנפלאות, להודות על המשפחה, להודות על הבריאות, על הפרנסה, שום דבר לא מובן מאליו רבותיי. ועל ידי זה שאדם מודה, ואדם מתבונן במעשים הטובים, מתבונן בחסד שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, והוא פועל פעולות, זה בוודאי הניצחון הגדול של עם ישראל. ואנחנו השבוע בעזרת השם במוצאי שבת הקרובה, אנחנו בעזרת השם חוגגים כמדי שנה כבר מסורת של כמעט 30 שנה מסיבת חנוכה הגדולה בישראל. סייעתא דשמיא, אלפי אנשים שמגיעים להודות ולהלל, לבוא למעמד כל כך אדיר שבאים אלפי אנשים ומודים לקדוש ברוך הוא ושרים ושומעים דברי תורה ושמחים ומדליקים ברוב המדרת מלך הדלקת נרות. בוודאי שזו זכות גדולה להיות במעמד כל כך גדול. בעזרת השם יהיה גדולי ישראל, מורנו ורבנו ראש הישיבה וראש המוסדות, הרב דוד יוסף, עוד חברי כנסת וחשובים, יהיה תנ"ק הזמר המזרחי דוד חפץ צדי, שיהיה זה שמח, יהיה את הרב ליאור גלזר, שכיף לשמוע אותו, את הבדרן יהודה שוקרון, תוכנית עשירה מאוד, בוודאי שכל אחד ראוי שיבוא ויהנה וישמח לכבודה של תורה, בעזרת השם, באולמי ונישן, פתח תקווה, רחוב נחשון 7, מוצאי שבת, פרשת מקץ, שעה 7:30, מקום מסודר לגברים ונשים, דמי כניסה רבותיי, 30 ש"ח בלבד, בכניסה למקום, לא צריך לקנות מראש, לא צריך להשתגע מזה, בכניסה לאולם, כל אחד יבוא עם אשתו וייהנו בשמחה של מצווה, מחכים לכולכם, בשורות טובות וחג שמח.